אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו איים רבים. ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כסאו. אש לפניו תלך ותלעת סביב צריו. עיר וברקב תבל ראתה ותחל הארץ. ערים כדונג נמסו מלפני אדוני, מלפני אדון כל הארץ. הגידו השמיים צדקו וראו כל העמים כבודו. יבושו כל עובדי פסל המתעללים באלילים, השתחוו לו כל אלוהים. שמעה ותשמח ציון ותגלה בנות יהודה, למען משפטיך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ. מאוד נעלית על כל אלוהים. אוהבי אדוני שנאו רע, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה. שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו. עמו בצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה. חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו. כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו.